מי שרוצה לשכתב שיעורים שלי על ספר מלכים מההתחלה בקצב שלו, אנא לא דיין. לא לערוך, אלא לשכתב. מהי מטרת ההלכה בהלכות צניעות? עדיין שאלות של בנות. מהר"ל, הצניעות היא חלק מן הענווה. והענווה היא חלק מן הפנימיות של האדם, הפנמה של האדם. לא לחיות כלפי חוץ, נראות וכולו, אלא אדם עם עצמו, ענווה. והצניעות זה סוג של ענווה, לא שיסתכלו בתשומת לב וכולו. לפעמים בנות שואלות, אסור לגברים להסתכל על נשים, אז בגלל זה אנחנו צריכות לסבול? לא. זה נימוק מצטרף. אישה צריכה להיות צנועה, גם אם היא עם חברות. גם אם היא לבד בחדרה. גם אם היא בחושך לבד בחדרה, חייבת להיות צנועה. גם איש בחדרו, לבד, בחושך, צריך להיות צנוע, כי הקדוש ברוך הוא מניח על הארץ כבודו. לא כמו חבר'ה אחרי המקלחת הולכים לחדר עם הגבת מסביב למותניים כמו אינדיאני. לא בישיבה הזאת. זה לא צנוע. צריך להתלבש במקלחת. צריך להתלבש גם לפי הסדר. ללבוש קודם תחתונים, אחר כך מכנסיים, אחר כך חולצה, אחר כך גרביים, כדי להיות הכי מעט זמן לא צנוע. זה נכון. נוסף לכך, יש בעיה של הכשלת הגברים, שגם על זה נכתבו דברים מאוד חמורים. מכשילה את הגברים, בסורדורייתא, תענש על זה קשות וכן. אבל זה דין עצמי. טוב, מה היא הפסיקה ההלכתית? יחד, כן? מקלחת זה מקום שרגילים להוריד בגדים, אז מותר להוריד בגדים, לעשות מקלחת. לא חייבים לעשות מקלחת עם בגדים. אבל נגמרה המקלחת, נגמר הנושא. אותו דבר במקווה. אדם יוצא מן המקווה, מיד כשהוא יוצא מן המקווה, הוא צריך להתעטף במגבת. ואחר כך, מיד, להתלבש. כמו שכתוב בשולחן ערוך. גרביים, כתוב במשנה ברורה ללבוש גרביים תחת השמיכה. אבל זה במקום שכולם הולכים עם גרביים. מדינת ישראל יש הולכים עם גרביים, בלי גרביים, אז לא חייבים תחת השמיכה. מהי הפסיקה ההלכתית ביחס לאורך החצאית, גרביים, שרוולים, פתח הצוואר, לאשכנזיות ולספרדיות? ולתימניות ולאתיופיות. וכמה שאלות. זאת אומרת, יש שלושה כללים בצניעות. כיסוי הגוף, צבע הבגד שלא יהיה מושך עין, כמו שעל הגב של החולצה יש קוקו, שבט הכובש, אנחנו הכי טובים שבעולם. זה נכון, אבל אין צורך לכתוב על החולצה. ג' בגד צמוד לגוף הוא נחשב לא כיסוי, כי הרי רואים את הגוף. זה לגבי
כן, שלושת הדברים. אז לגבי הכיסוי, מן הדין צריך חצאית רצפה. יש אי הבנה במשנה ברורה, התבלבלו בניקוד אלה שקוראים. כאילו מספיק, כאילו שוק לפי המשנה ברורה, שצריך כיסוי, זה החלק מן הברך כלפי מעלה. בניגוד לכל המקורות, שהשוק זה מן הברך למטה, והשוק הוא צריך כיסוי. אלא טעו בהבנת המשנה ברורה, בגלל הניקוד. זאת אומרת, אין שם ניקוד, שמו ניקוד לא נכון. אז צריך חצאית רצפה. גרביים, סנדלים, חומרה. שרבולים, חתחיל לעצר שרבולים עד כף היד. דיעבד, למטה מינה מרפק, אבל לא כשמרים היד זה נופל. צריך שיהיה תפוס או עם גומי או משהו. שרבולים, גרביים. כן. אז יש חרדיות שמקילות. לרדת עם חצאית לא רצפה, אלא מה שנקרא מידי, עד אמצע השוק, ומשלימות בגרביים. ודאי זה לא בסדר, כי שוב הגרביים הן צמודות, אז אין עכשיו כיסוי. אבל יותר טוב מאשר בלי גרביים. אז יש לאומיות דתיות הולכות עם חצאית מתחת הברך, בלי גרביים. עוד יותר גרוע. יש הולכות עם חצאית עד הברך, מעל הברך, עוד יותר גרוע. ומשנה לשנה נושא יותר גרוע. עד אשר השם יערה רוחו ממרום. אם כן, זה לגבי אורך חצאית. גרביים, גיברנו. שרבולים, פתח הצוואר. קדימה צריך כיסוי, הגוף כן, הראש לא, הצוואר לא. חומרה לחסות הצוואר. יש בגדים כאלה, זה לא דיוק. אבל איפה הגבול בין הגוף והצוואר? פה יש איזה חור, לא יודע, גומחה כזה. זה הגבול. מה דין הגומחה בעצמה? מחלוקת. האם חייבים לחסות אותה? או לא. אחורה? איפה זה נגמר? חוליה עליונה. החוליה העליונה צריכה להיות מחוסה. כל זה לגבי הכיסוי. לגבי הצבע, צבע שלא מושך עין. לגבי בגד צמוד, צריך בגדים רחבים. אסור בגדים צמודים. לא צמודים, חצאית צמודה, חולצה צמודה, שרבול צמוד, חולצה צמודה, אסור. אגב, גם לגבר. כי גם גבר לא יכול ללכת בלי מכנסיים ובלי חולצה. אז אסור לו ללכת עם מכנסיים צמודות. אף על פי שככה הרבה הולכים, אבל הרבנים החרדים כבר כתבו על זה 1,000 פעמים. אסור לגבר ללכת עם מכנסיים צמודות, כי הרי צורת הרגל ניכרת, לכן זה לא נקרא כיסוי. גם עם כזה חולצה טריק צמודה. צריך גם מכנסיים, תראו המכנסיים שלי. הבנתם את העיקר. אז לא בגדים. אגב, איפה כתוב בגדים צמודים? לא כתוב בשום מקום. כי זה מילתא דפשיטא. זה רק כתוב, אגב, בשח, הלכות אבלות, האישה קורעת את הבגד, קרע. אז זה ערום. לא. יש לה מאחורי זה גופייה. אם הגופייה דבוקה בגוף, אסור, כי זה כאילו רואים את הגוף. זאת אומרת, זה דבר אגבי שהשח אמר לנו, כי מובן מאליו, אבל פה חשבתי, טוב, נו, לא נכון, אין טוב. טוב, גמרנו עם כל הבגדים. מה? איפה שנהוג אפשר. אבל איפה שלא נהוג. פה זה לא נהוג. אתה תיכנס לכנסת, בגדים כאלה, תמצא את עצמך בחוץ. אז אתה לא יכול ללכת עם מכנסיים קצרות, אלא אם כן, אתה ילד קטן, אין בעיה.
חולצה, מותר שרבול קצר. אבל בלי שרבינו הרב סעודה היה, לא היה שבע רצון מזה. הוא אומר, מה, הרב הרבנית, הרבנית שרבול ארוך והרב שרבול קצר, מה זה? וכשמי שיש לו ציבור והיה לו שרבולים מקופלים, היה עושה לו ככה, למשוך את השרבול. כן, מה הוא רצה לשאול שם? מה רגע, נראה את הבגדים שלו. ציון תשע, נו. הרב סעודה אמר שהוא מצטער מאוד מה שכתב במשנה ברורה, אבל הוא כתב, אפשר לחלוק. אבל אחר כך קמו הרבה פוסקים ואמרו, לא הבנתם את המשנה ברורה. אז גמרנו, אז אין מחלוקת. אפשר לקבל משנה ברורה סימן כרך א'. לא הבנתי, מי רצה לשאול? איך מחנכים בבית? איך מחנכים בבית? כמו שמחנכים לכל דבר. על ידי שמסבירים, על ידי שבעצמך אתה הולך צנוע. אין הבדל בין החינוך הזה. אבל מה שאמרנו בהתחלה, היסוד זה הענווה. אדם ענו, או אישה ענווה, זה לא מתחיל בכל השאלה. ספר אורחות צדיקים, שער הראשון גאווה, בהתחלה גאוות בגדים. תראו איזה בגד, זה יפה, יש גאוות בגדים. החלק מהגאוות בגדים זה גאווה של לא צניעות. כן? זה שאלה כללית של כל ענייני החינוך. שאלה עמוקה, האם צריך לכפות או לא צריך לכפות, אבל זה לא קשור לצניעות. יש אנשים, דיני צניעות, אם מכריחים אותם, הם יוצאים מן הכלים. זה כאילו הורגים אותם, חומסים להם את החיים, אם הם רוצים שיהיו צנועים. מה נעשה? שערה גדולה. טוב, אז איפה זה היה כתוב? שר ואישה גנבי זרועותיה ושוקה פרסות רגל עד השוק והוא עד המקום שנקרא קני, בערך, מלשון אשכנז, במקום שדרכם ללך יחף, מותר לקרות נגדו, שכיוון שרגיל בהם, אינו בא לידי ירור. במקום שדרכם לחסות, יורם טבע. מה כתוב? דרך להיות מגולה באותו פרסות הרגל, עד השוק, והוא עד מקום שנקרא קני בלשון אשכנז במקום שדרכם ללך יחף מותר כנגדו וכן מותר מן הפרסות פרסות עד השוק מה זה השוק? הוא עד המקום שנקרא קני מאיפה המקום? מלמעלה או מלמטה? אז יש שהבינו, כתבין מלמטה, מן הפרסות עד הקני? לא, מן המותניים עד הקני זה שוק. ולכן מותר עד השוק. אבל זה בניגוד לכל הראשונים, כל האחרונים. השוק זה מהפרסות עד הקני. אז זה נכון שהשוק הוא עד הקני, אבל מאיפה עד הברך? מלמעלה ומלמטה. והרי הוא בעצמו אומר, מהפרסות, אבל מקום שדרכו ללך יחף. יחף הכוונה,
יחף למטה. הפרסות יחפות. אדם שהולך מגולה עד הברך, לא קוראים לזה יחף. אני קורא עוד פעם. וכן בפרסות רגל עד השוק. סוגריים. והוא עד מקום שנקרא קני, שנקרא קני בלשון אשכנז, סוף הסוגריים. עכשיו, במקום שדרכם ללך יחף, מותר לקרות נגדו. עכשיו אני אקרא בלי הסוגריים. וכן בפרסות רגל עד השוק, במקום שדרכם ללך יחף, מותר לקרות נגדו. ופה אין מה לטעות. והסוגריים מסבירים מה זה שוק. והחלק הזה, מן המותניים עד הברך, זה נקרא ירך. ושוק זה למטה. משניות, מפורשות, שוק הוא זרוע וקיבה, לתת לזה הכל של אדם ושל הבהמה. לכן זה, לא יודע, מי התחיל בטעות הזאת, אבל גם אני טעיתי את הטעות הזאת, כי כולם אומרים, יש לי כוח לבדוק כל דבר לחוד, לבד. אחרים אומרים, יודעים מה שהם אומרים. אבל מי שתקראו את זה בעיון, תראו שזה טעות בהבנה של המשנה ברורה. וקשה לומר שהוא שולח חולק על כולם, תחות תגיד בשער הציון, תגיד בביור הלכה, שהרבה הרבה לא חושבים ככה, אבל אני, בכל זאת, יש לי הוכחות אלה ואלה. אי אפשר ככה לדלג. טוב, מה גמרנו? כן. ודאי שלא צריך לצאת רצפה. אגב, לגבי בגדים לא צמודים לגוף, יש מה שנקרא אופנת השכבות. עוד שכבה, עוד שכבה. ככה זה אצל הצועניות. עוד שכבה, עוד שכבה. זה אופנה מעולה, אופנת השכבות. ככה שום דבר לא דבוק. דבוק הכוונה, גם כשהיא עולה במדרגות, שזה לא נדבק. אותו דבר גבר. כי כשעולים במדרגות, עולה באוטובוס וכולו וכולו, שזה לא דבוק. כי אם זה איפה זה דבוק, זה כאילו ערום. וגבר אותו דבר. צריך מכנסיים רחבות, שזה לא דבוק באף תנועה, וגם חולצה טריקו או משהו, לא דבוק, אלא אוויר צח. כיפה אפשר דבוק. אבל לפעמים זה מראה שלומפרי קצת, ואז מנות נרתעות מזה. זו שאלה טובה. אחד אומר, הנה עכשיו אסור להתגלח, כי זה בין המצרים, בין, איך קוראים לזה, פסח לעצרת, אבל אני צריך להיפגש עם בחורה, אם אני אבוא ככה, מה היא תגיד עליי? שתי תשובות. א', מה אכפת לך מה תגיד עליך? ב', תדע לך שיש בת, אם אתה בא מגולח, היא לא תסתכל עליך, כי היא בחורה ירד שמיים. אז אם רואה בחורה בחור, עם מכנסיים דבוקים לגוף, על המקום היא לא רוצה אותו. אם הולך רחב, אז גם ליבה רחב, ואז היא מתאהבת בו, ורוצה להתרתן איתו אחרי חודשיים. לכן, יש פנים לכאן ולכאן. מה נעשה? לכל פנים, אי אפשר בשביל שידור לעשות עבירות. טוב, גמרנו את... כן. יש רבנים חרדים שאומרים שחצאית ארוכה עד למטה זה לא צונם, שפשוט זה חובי. כן, שמענו דבר הזה. זה דבר שאין לו, אין לו שחר. כי הלאומיות הדתיות הולכות ככה, אז זה איסור לפחות מדורייתא. אבל זה לא נכון. ותסתכל במאה שערים. נשים הולכות שם עם חצאית רצפה. הרבה חרדיות הולכות עם חצאית רצפה. כן? בגלל ש... שזה גורם לאדם, נכון? אותו דבר תחתונים, שלא יהיו דבוקים, כי זה גורם גירוי. אז זה גם נכון. גם המכנסיים הצמודות מבליטות את האיברים הצנועים. זה עוד יותר חמור. זה לא כמו חצאית, זה לא מבליט כלום. מכנסיים כן.
מה היחס? איך? איך אפשר להשפיע על הנפש שממש דוחפת ורוצה קשר עם בנים בגיל הזה, למרות שזה לא נכון? אבא אמר לי, תראה, הבן שלי הוא צעיר והולך עם בחורה. אמרתי לו, יצאת בזול. שהוא לא הולך עם בחור, אז יצאת בזול. עכשיו, מה נעשה? אדם יש לו יצר רע, אין מה לעשות. בגמרא קידושין, מה שאני מעולה מחבריי זה בגלל שהתחתנתי צעיר בגיל 16, ואם הייתי מתחתן בגיל 14 הייתי אומר גירה בעיני דה שטן, חיצים בעיניים של השטן. אבל אדם לא יכול בימים להתחתן בגיל 14 וגם בגיל 16 וגם ב-18. נישואי בוסר עולים על סרטון, רובם. למה? זה לא הנושא כרגע. אז יש יצר הרע. זה לא היצר היחיד, צריך להתגבר. איך אדם מתגבר ליצר הרע? מוסיף, אהבת השם. אז הוא לא צריך את האהבות האלה. כמו לא תחמוד, איך אפשר לא לחמוד? אני חומד, יש לו כזה יפה. תחמוד דברים אחרים. אלה חמדה ליבי וכו'. אז זה כמו כוס מלא, אומרים הראשונים, אי אפשר לשפוך משהו אחר. ודאי שאדם צריך להתלהב ממה שהוא ורוצה, דוחף, אז תחליף במשהו אחר. אגב, אותו דבר תאוות האכילה, וכל התאוות זה ככה. צריך להחליף אותם בתאוות כשרות. תאווה למצוות, כמו שכתוב, הביתיך בלילה. בלילה הוא מצליח להירדם מרוב תאווה אל ריבונו של עולם. אז צריך גבורת נפש, שזה לא באופנה, וכי אנשים סמרטוטים, וזה לא מצליחה, וזה. ובית, צריך תאוות אחרות. ואז הוא לא צריך את זה, זה לא מעניין אותו, כל הדברים האלה. טוב, עד כאן.